שלום לכם צופים יקרים, אנחנו בעוד תוכנית של הלכה למעשה, התוכנית שבה אתם הצופים היקרים שולחים אלינו את השאלות ההלכתיות, הלבטים ההלכתיים איתם נתקלתם במהלך כל השבוע. אנחנו כאן כדי לענות על כולם ככל שיותיר הזמן. איתנו באולפן כמידי תוכנית הרב ירון אשכנזי, ראש קו ההלכה וחבר ההנהלה הרוחנית של ארגון הידברות. שלום הרב. שלום וברכה יהודה, שלום הצופים היקרים. הרבה מאוד שאלות שהגיעו ככה לפתחנו, אנחנו כבר נתחיל להעביר אותם לרב, גם שאלות הלכתיות שנוגעות לכולנו לאורך כל השנה, וגם לקראת ובעקבות הצום, זין בתמוז, שממש ככה נכנס לתוקפו לא מזמן. טוב, שואלים פה קודם כל שאלה, ככה, שאלה ראשונה שנשלחת אלינו. שלום הרב ותודה רבה על התוכנית. אני אשמח לדעת על מה צמים ב-17 בתמוז. כן, אז בעזרת השם, מחר בבוקר אנחנו צמים את הצום. עכשיו כבר אנחנו אוטוטו נכנסים אל התאריך שנקרא י"ז בתמוז, שזה בצאת הכוכבים. י"ז בתמוז למעשה זה יום שבו ובקעה העיר, כלומר, ביום י"ז בתמוז, נבוכדנצר בבית ראשון, צר על ירושלים 3 שנים. זה התחיל, המצור התחיל בעשרה בטבת, שבשביל זה גם אנחנו צמים בעשרה בטבת, בגלל המצור של נבוכדנצר שהתחיל אז. במשך 3 שנים נלחמו בגבורה. ביום י"ז בתמוז, בבית ראשון, ובקעה העיר. בבית שני, זה היה בתאריך אחר גם כן, פחות או יותר, באותו זמן, אבל לא בי"ז, אלא בי"ט או כ"ף, כמו שכתוב שם בספר יוסיפון, אבל בבית ראשון, י"ז בתמוז היה יום שבו הובקעה העיר. גם כן, זה יום שבו השתברו הלוחות. משה רבנו שבר את הלוחות, ירד מהר סיני, חטא העגל הרה ביום י"ז בתמוז, ולכן אנחנו צמים ביום הזה, זכר גם להשתברות הלוחות וגם לחורבן הבית, ועל זה נאמר גם כן, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. תודה רבה הרב על זה. עוד הרבה מאוד שאלות שהגיעו אלינו, אנחנו נגיע אליהם בהמשך. עכשיו עוד שאלות ככה בענייני דיומה וגם ככה שאלות על שבת. שלום לכבוד הרב, שאלה בקידוש ליל שבת בערב, כשאנחנו אומרים שלום עליכם אשת חיל והקידוש עצמו, האם נשים וגברים כולם חייבים לעמוד? נוהגים לעמוד, המנהג שנוהגים לעמוד זה לכבוד המלאכים, אין בזה הבדל בין גברים לבין נשים. המלאכים חוזרים מבית הכנסת יחד עם האבא, עם בעל הבית, כמו שמובא בגמרא בשבת דף קי"ט עמוד ב'. שני מלאכי השרת מלווים לו לאדם מבית הכנסת לביתו. ואז שני המלאכים נשארים בבית עד לאחר הקידוש. לכן גם חשוב לעשות את הקידוש מיד. לא להמתין עד שמגיעים, אז להתחיל להמתין, להתחיל להתארגן. לא לעכב אותם כביכול. לא לעכב את המלאכים. לתת למלאכים את האפשרות גם שלום עליכם וגם קידוש, ואחרי הקידוש הם פונים לדרכם. אז לכן, לכבוד המלאכים, אנחנו עומדים. תודה רבה, הרב. עוד בעניין השבת. שלום לכם, אשתי רופאה ועושה תורנויות בשישי ובשבת. היא מדליקה נרות טרם כניסת השבת בבית החולים. הבכורה שלנו בת השמונה, האם היא צריכה גם להדליק נרות איתי בבית, למרות שאשתי מדליקה כבר בבית החולים? כן, אז במקרה כזה, מכיוון שאין בת מצווה, אז כאן האבא הוא זה שידליק את הנרות. כמובן, הוא יכול לכבד גם את הבת שלו, שתדליק את הנר השני בשביל להרגיל אותה במצווה וכדומה. אבל כל העניין פה של הדלקת נרות זה משום שלום בית. אז גם אם בן אדם נמצא לבד בבית, אפילו שאשתו לא פה, אז זה לא מצווה רק שמוטלת על האישה. זאת מצווה שמוטלת על הבית. זכות הקדימה היא לאישה. אם האישה לא פה, הבעל צריך להדליק. אם היא הייתה בת מצווה, אז היא מדליקה? אז בזה, גם בזה יש ויכוח, יש מחלוקת מי קודם, ואנחנו נוקטים שבזה הבנות יש להם דין קדימה. אפילו שהוא בעל הבית, הבנות יש להם דין קדימה בדבר הזה. תודה רבה, הרב. שלום לכם ותודה רבה על התוכנית. אני מניקה את ביתי והבנתי שלא חייבת לצום. רציתי לשאול האם אני יכולה לשאוב עוד היום
ואם כך, האם אפשרי לי לצום? מניקה פטורה מן הצום, ולא צריך להתחיל לשאוב ולעשות. בתשעה באב אולי זה סיפור אחר. למה? כי הצום יותר חמור. הצום הוא יותר חמור. ב-17 בתמוז זה שער צומות, לא צריך להחמיר בזה. היא פטורה מן הצום ויכולה לאכול כדי צורכה. כמה שהיא צריכה, יכולה לאכול. תודה רבה, הרב. שלום, הרב ויהודה היקרים. בזמן שאני צם, יש לי כאבי ראש חזקים, אשמח לדעת מה הדין במקרה שכזה. אז אדם שבעקבות הצום, הוא עלול ליפול למשכב, כלומר, בעקבות הכאב ראש החזקים, הוא מפסיק לתפקד והוא עלול ליפול למשכב, במקרה כזה אנחנו יכולים להתיר לו לשתות לפי שיעורים. כלומר, אם הוא צריך, מסתבר שתהיה מספיקה, אבל אם הוא צריך לאכול, יכול גם לאכול קצת לפי שיעורים. מה זה שיעורים? לצורך העניין, פחות משיעור שתיית רביעית. כלומר, אם אני שותה כוס מים כמו נס קפה, אז זה יהיה מותר. אז לכן, אדם שהוא יודע שזה עלול להביא אותו למצב של כאב ראש, הייתי אומר לו ששתה אמנם לא הרבה, שיצום, כן? שיצום, מה שיכול שיצום. אבל שתמיד ישמור על רמת איזון שתביא אותו למצב שהוא לא ייכנס, לא ייפול למשכב. תודה רבה, הרב. בימי בחרותי, בישיבה, היה לנו הרבה מאוד שאלות ככה לפני הצום, למשגיח. למי שלא יודע, המשגיח בישיבה הוא איש רוחני שככה אחראי על הסדר הטוב, כן, על הבחורים. לא כדאי לנסות את הדמות הזאת ולמתוח איתה את הזה, אבל אני זוכר שהיה איתה הרבה שאלות בצום, שאלנו לפני הצום, האם מותר לנו ככה, האם מותר לנו ככה, אנחנו יושבים, לומדים כל אחד עם השאלה שלו, והוא אמר שככה בסוף אותו שיעור, שאם היינו מבינים אולי את גודל החורבן ואת גודל המכה, והיום אני חושב שאין יותר ממש... קל. כן, קל להבין, ואני מאמין ששם מימדי האסון היו ככה יותר גדולים בפער, מה שנקרא. הרבה מאוד מהשאלות שלנו אולי לא היו ככה, אנחנו מחפשים הרבה מאוד קולות ולהקל, נכון? אנחנו באמת אנשים יותר חלשים, אבל אולי אם נבין מה ואיך היה שם, הרבה מאוד מהשאלות ייפטרו, לא? אפילו נרצה אולי, נרצה... להשתתף בכאב, כאב של כולנו, עד היום אנחנו סובלים ממנו. כן, אני קודם כל מזדהה עם כל מילה שלך, יהודה. גודל החורבן, ברור שאתה יודע, לפעמים גם אנשים אומרים, גודל החורבן מה שהיה לפני 3,000 שנה, לפני 2,000 שנה, לצורך העניין, למה אני עדיין צריך להצטער במה שהיה לפני 2,500 שנה, או לפני 1,950 שנה, שמה שהיה בזמן חורבן בית שני, מה זה נוגע אליי עכשיו? אבל אם אנחנו נדע שכל מה שאנחנו חווים היום, כל מה שקורה איתנו היום, וכל הצער והאיסורים והשכול והסבל, וזה שאין השראת שכינה בעם ישראל, ואין כל הדברים האלה, זה הכל בגלל אותם מאורעות. אז גם היו טרגדיות שאנשים איבדו את היקר להם מכל, אנשים נפחו את נשמתם בבית ראשון גם עם... הרבה אנשים נפחו מרעב, וגם בבית שני היה רעב גדול מאוד. אפשר להסתכל בספר יוסיפון, יוסיפוס פלביוס, לקרוא בספר הזה. אפשר לספר קצת אולי מי הוא היה, זה ככה ספר עדות מאותה עדות התקופה. של אדם. יומנו של אחד האנשים שם. של אחד האנשים שיש אומרים שהוא היה צדיק ויש אומרים שהיה רשע. למעשה, בתחילת המלחמה, הוא לא היה מהקנאים, הוא לא היה מהפרושים, סליחה. מאלו מהתלמידי החכמים שישבו בבית המדרש ולמדו תורה. הוא היה מאלה שהיו אמונים, הוא היה מפקד על העיר יודפת וגלילותיה בגליל, והוא נשלח על ידי הבריונים לפקד שם, ושם בקרב הוא נפל, הוא עשה תרגיל שיש מי שיאמר שהוא לא יפה, שכשכולם היו במערה שם, התחבאו בתוך מערה, והם הבינו שהם נופלים בידי הרומאים. אז אמרו, בואו נהרוג אחד את השני. אז הוא עשה בעורמה, שכל אחד יעשה הגרלה, אחד דוקר את השני, ובעורמה שהוא יהיה האחרון, וכשהוא נהיה האחרון, הוא אמר לזה שנשאר איתו, אמר לו, או שאני הורג אותך, או ששנינו מסגירים את עצמנו. ואז כך הוא הסגיר את עצמו לצבא הרומאי, הוא הלך במשך שנה, הוא היה במאסר ברומא,
אחרי שנה, קיסר, אספסיאנוס קיסר, שלח אותו להיות יועץ של טיטוס בירושלים. הוא חווה את כל החורבן מהצד הרומאי. הוא ראה את הכל מהצד הרומאי, כמו להבדיל, תקרא לזה כמו כתב, שיכול לתעד את הכל בלי שהוא יהיה בסכנה. צלם צבאי כזה. צלם צבאי שהוא היה מוגן מהרומאים, היהודים כמובן שנו אותו מאוד, אבל הוא מביא שם את הסיפור כהווייתו. כמעט כהווייתו. כי יש דברים שהוא כתב, למשל, שטיטוס היה מלך צדיק. סילף קצת. סילף קצת, כי רש"י כותב שהוא היה אנוס, הוא לא יכל לכתוב את כל מה שהיה ליבו. זה בערך מה שקורה לנו גם היום בתקשורת הרב. כן, נכון. כותב למשל על חורבן הבית, על השריפה של בית המקדש, הוא כותב שמישהו סירב פקודה ושרף את בית המקדש, וטיטוס השתולל ולא רצה לשרוף את בית השם. ועוד כל מיני דברים כאלה שאנחנו יודעים על פי מה שכתוב בגמרא, שזה לא היה כך. אז יש דברים שהוא כתב מפעד פחד המלכות. אבל בגדול, הסיפורים שם, מה שהיה ומה שקרה, אפשר לראות כמה רעב, כמה סבל, כמה שכול היה. נורא והיום לקרוא את זה, ואחרי זה, אחרי שאתה קורא את הספר הזה, אתה יכול להגיד, אפשר להבין למה השם עשה ככה. כמה שקשה לומר, אבל אפשר להבין. ואולי כך. גם יותר יהיה, אני אומר את זה בעדינות, יותר יהיה קל לנו לצום על הכאב שנמשך. ברור, יהיה יותר קל לנו לצום, ואני חייב גם לומר עוד משפט אחד, יהודה. בטח. בהקשר הזה של מה שכתוב שם בספר יוסיפון, שעיקר הדבר שבולט שם בתוך הספר, שהיהודים רבו בינם לבין עצמם. רק כאשר הייתה מלחמה של הרומאים, כשהרומאים היו מתקבצים להילחם נגד היהודים, הם היו עושים מהר ממשלת אחדות ונלחמים יחד. מזכיר משהו, לא? ואיך שנגמרת המלחמה, חוזרת המלחמה בין היהודים. עד כדי כך שאמרו לטיטוס, היועצים שלו, אל תילחם איתם, תן להם לאכול אחד את השני. נשמע מוכר, כן. נשמע מוכר. אז זה אומר שעל זה מה שכתוב בגמרא בירושלמי, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב. כאילו הוא החריבו. אנחנו הסיבה לחורבן. לא כאילו נחרב בימיו, זה לא נחרב ממילא. אנחנו החרבנו את בית המקדש בגלל ההתנהגות שלנו. וואו. עוד סיבה אמיתית נכונה ומוצדקת לקחת חלק בצום הזה. ואני מאמין שמעבר לצום יש גם עבודה אישית פרטית שלנו לקחת מהצום הזה, ושאומרים היום שיהיה צום מועיל, אולי זה מתכווני. טוב, עוד הרבה מאוד שאלות ככה על מהלך הצום, ניגע בכולם. בואו נראה. שלום וברכה כבוד הרב, אני נמצא בחול, במקום שאין להשיג אוכל כשר, כך כותב לנו צופה, שמעתי שמותר לאכול חמאה מקומית, האם זה נכון? לא, אסור לאכול חמאה מקומית. חמאה היא דבר שמופק מחלב, חלב עקום, חלב גוי, הוא דבר שאסור בשום אופן, ולכן גם החמאה היום עוברת תהליך ייצור, כמו כל דבר שעובר תהליך ייצור היום, אין כמעט שום דבר בתעשייה שלא עובר איזשהו תהליך ייצור. ובתהליך ייצור שלו יכול להיות מופק מהרבה מאוד דברים שיש בהם איסור. תודה רבה הרב, שיהיה בתיאבון, לא היום. כן, אנחנו בצום כאמור. עכשיו עדיין אומרת, לא כן, היום. כן, ממחר בבוקר. אני גם לא יודע איך השעות שם, אבל כן, שיהיה שוב צום מועיל ובחמה לא לגעת. בכל אופן. טוב, שלום ושבוע טוב לכבוד הרב. האם אני יכולה בשבת להניח על הפלטה קומקום מים לפני כניסת השבת, או למחרת אני מורידה מהפלטה, ממלאת את הכוסות ומחזירה לפלטה? האם זה בסדר? והאם אחרי הפעם השנייה כבר לא אפשרי לא להחזיר את הקומקום? אנחנו לבד בשבת בבית, אין צורך במחם, וצריכה רק כמות קטנה של מים. תודה רבה על העזרה. כן, מותר. בעצם מה שאנחנו עושים עם מצ'ונט, לא? שאנחנו ככה גונבים בליל שבת. לא, אבל היא רוצה להוריד את המחם. מורידים אותו. ולהחזיר. כמובן שהם מחזיקים. אתה אומר, כי בגלל בעיה של מגיס. כן. אצל האשכנזים, אז נכון. מה זאת אומרת? הספרדים, ברגע שזה... אתם יכולים לגנוב ישר מה... לגנוב ישר מהפלטה. וואו.
אבל אם אתה לא גונב, אין לזה טעם, ככה אומרים, לא? בדיוק. צ'ונט גנוב עם טע, כן. יפה מאוד. אז עכשיו, לגבי המים, מותר לה לעשות את זה, מותר לה גם. הרב מערער בי דברים, אני חייב לומר ולעצור רגע. הרב, פשוט עם ה... אני כל החיים קורא לאחותי לעזור, קצת לגנוב, עד ש... צודק, אתה צודק, אתה אשכנזי. שאמא לא תהיה באזור, לקחת, להזיז, הסיר עושה גם רעש, הכל זה... לעשות את זה... הרב אומר, בכלל, להרים מכסה, לקחת בשקט, והכל עובר חלק, זה... אין זה, לספרדים, אין בעיה, חיים קלים. כן. אין שום בעיה. אפשר לקחת ישר מהסיר, ואז האמא באה בבוקר ורואה שחצי סיר... לא, אז יש שיטות, יש שיטות, צופים יקרים, זה להחזיר הכל, לשטח קצת ול... כן. אבל בכל אופן, בוא נחזור לקומקום של ה... הקומקום מותר, אין שום בעיה. להוריד לגמרי ולהחזיר? מותר להוריד, מותר להחזיר. מכיוון שמה, אם זה נקרא מצטמק ורע לו, אז אין שום בעיה. ולא חייב להחזיר אותו כל הזמן. אם היא גמרה את השימוש, יכולה להשאיר אותו בצד. תודה רבה הרב. שלום לכם, אשמח לדעת האם הצום מתחיל מהיום ומהלילה, הבנתי שזה לא דבר ברור. אז הוא צודק בשאלה, כי יש שאלה, יש הבדל בין תשעה באב לבין 17 בתמוז. היום אנחנו בצום 17 בתמוז, עוד 3 שבועות מהיום, אם לא יבוא המשיח, שאנחנו מאוד מצפים שהוא יבוא. הוא יבוא, יבוא. אם הוא לא יבוא, אז יום שלישי בלילה יש לנו... יום שני בלילה, אני חושב, כן, שני בלילה, יש לנו ליל תשעה באב. צום תשעה באב מתחיל מלפנות ערב, משני בלילה. צום 17 בתמוז, מעלות השחר. עלות השחר זה בסביבות שעה 4, 4 ומשהו. 4 ו10 בערך. אז בעצם אנחנו בצום הזה, אסור לו... זה רק מהבוקר. מהבוקר, כן. שלום לתוכנית הלכה למעשה, אני נוטלת תרופה קבועה לדילול הדם, האם אני יכולה בכדי לקחת את התרופה לשתות גם מים? אני זוכר שנגענו בזה בצום קודם, אני לא זוכר מתי ובאיזה כן. צום זה היה, אבל דיברנו על זה כבר. כל צום שואלים על זה, ודילול... בדלילה דם הרב בגדר פיקוח נפש, נכון? חייב שתייה, וזה גם ביום כיפור זה מצריך שאלה, אפילו בצום כמו יום צום כיפור צריך מן השאלה, לגבי 17 בתמוז, אסור לצום. חייב לשתות כמו בן אדם. מי שלוקח מדלל דם, שלא ישחק עם זה. שיהיה רפואה שלמה ותשמרו על עצמכם. וכן, אנחנו מדי צום ככה מזכירים לצופים שלנו. הרבה מאוד פעמים אנשים מחפשים דווקא בעת הזאת בזמן הזה חומרות, שלא בטוח שהם צריכים לקחת על עצמם, או אפילו אולי מרגישים לא נכון, גם שהם שותים לצורך העניין תרופה כלשהי, שהיא חובה, וזו המלצת הרופאים. זה בסדר גמור הרב, הרב שהרב ירגיע אותם ככה... בהחלט, אדם שצריך לשתות תרופה, הוא מותר לו לשתות את זה עם קצת מים. צריך כמובן להתייעץ כל מקרה לגופו, לפעמים בן אדם בגלל שלוקח את התרופה, הוא חייב אכילה ושתייה, אז אכן, בשביל זה כדאי להתייעץ עם קו ההלכה, ולשאול לפני הצום אם חייב או אם פטור. בטלפון 073-5-3-00. שם אני רק יוסיף ויאמר, נכון? 24 שעות, הרבנים מתקיעים לשאלות שלכם הצופים. כבעלת תשובה, אני רוצה לדעת האם מותר לי להצטרף להפגנות חיזוק ראש הממשלה להמשך המלחמה ונגד בגץ ותמיכה בחיילים הגדולי הדור מנחים לעשות עם כל הרוע שרואים, שמואשמים חיילים ברצח נוח'בות, ממש אשמח לתשובה. מאוד כואב הדבר הזה, מה שקורה מהבחינה הזאת, מה שאנחנו רואים ש... האחים שלנו מרחמים על אכזרים. זה פשוט מצער, והרבה יותר ממצער. זה פשוט לא מובן, אין פה היגיון. איזה מין דבר זה שעושים דיון בבגץ, האם יש מספיק אוכל למחבלים, או אין מספיק אוכל למחבלים, האם הרגו, רצחו, מחבל, רצחו, לאיפה הגיעו. אז ברור שמה שבידינו לתמוך, בחיילי ישראל. הרב, זה סתם, בוא... העיוות והסילוף הזה, איך... אנשים הרי... המציאות היא אותה מציאות, מה כל אחד רואה אותה אחרת? יש אנשים שמת...
איך באמת, אולי אפילו ברמה הרוחנית, לא יודע, איך לקרוא לזה, מה ההסבר לדבר כזה, לכזה סטרה אחרה, והרב יודע, מבפנים, לא צריך שום דבר כמו שהרב הזכיר מקודם, מבחוץ. אני חושב על הפעם הבאה שאולי יקרה משהו, או שמחבל היום רץ ברחוב מסגי, ההרתעה שיש לנו לפעול מתוצאה, מאותם משפטים, מאותם דיונים שאנחנו רואים, היא נוראית. זה היה למעשה. היה כמה פיגועים, שאנשים לא ירו מפחד. לא רצו להסתבך עם המשטרה. היה פיגוע בבאר שבע, אני זוכר אפילו, שהיה מחבל שרץ ברחובות, ומישהו ירה בו, והחרימו לו את הנשק. ועד שהוא לא עשה בלגן בתקשורת, לא החזירו לו את הנשק. אז מה, במי יריתי? יריתי בבן אדם רגיל, יריתי במחבל, שעכשיו רץ ברחובות להרוג אנשים. מה התשובה? אז לכן, האמת היא, שבאמת, הדבר הזה בשבילנו צריך להיות משל. כשאתה רואה מה שקורה בעולם, מה קורה בעולם? העולם מדבר על עם ישראל שאנחנו פושעי מלחמה, שאנחנו רוצחים את העם הפלסטיני, שאנחנו... זה, ודברים הזויים. אתה רואה דברים, אתה רואה מהאנשים שמדברים, בן אדם מאמריקה, מדבר על זה שכל מה שהיה בשבעה באוקטובר זה הכל שקר של ישראלים. כן. אין מסרטים, כל הסרטים, הכל ארוך, הכל זה. אתה אומר, איפה ההיגיון? איפה ההיגיון? מה קורה? כל העולם נגדנו. אתה אומר, איזה עוול. איזה עוול. מה, אתם לא רואים מה עושים לנו? אותנו רצחו. אתה לא רואה, אתם לא רואים את הדבר הזה? אבל מה? הקדוש ברוך הוא מראה לנו, לפעמים, מבחוץ, כדי שנראה מה אנחנו עושים מבפנים. לפעמים אני אומר את זה אני מציע את זה. בפניך, יהודה, בפני הצופים העיקרים שלנו. מה קורה מבפנים? כשבאים בחורי הישיבות, ואומרים, ריבונו של עולם, אנחנו מקיימים את העולם. הרי בזכות מה אנחנו פה בעולם, בארץ ישראל? לא בזכות התורה. בתורה הקדושה כתוב שאנחנו מקיימים את העולם. הם באים ועושים להם כזאת דלגיטימציה. ובני התורה וכל הציבור מסתכל, משתומם, למה אתם הופכים אותנו לכאלה? למה הפכתם אותנו לכאלה אנשים? למה? איפה ההיגיון? אז הקדוש ברוך הוא מראה את זה לאנשים הצדיקים שנמצאים בצד שבעד עם ישראל ובעד חיילי צהל, כשהם רואים את השמאל, והוא עושה את זה לשמאלנים, לאותם השמאלנים הקיצוניים אני מתכוון. כשהם רואים את זה מול העולם, שכל אחד יישב, יסתכל ויראה שבסופו של דבר התכלית המרכזית שלנו להיות ביחד ולהבין אחד את השני. לנסות להבין מה עומד מאחורי כל דבר כדי שנהיה ביחד. הלוואי, אני שומע את הדברים של הרב, ואני אומר, זה כל כך פשוט וכל כך לא פשוט. ראינו את זה אחרי, ככה, 7 באוקטובר, בכזו עוצמה. ישבנו כאן, אני והרב באולפן, והתפעלנו, וראינו גם, וסיפרנו בחדשות, על העוצמות, על הדברים, גם של הידברות ושל כל עם ישראל, שיהיה באמת, אנשים, אזרחים, יצאו ככה, עם כל, בלי לחשוב פעמיים, בלי עכשיו גופים גדול, כל אחד עזר וסייע ונתן וזה היה כזה מדהים ומרגש לראות את זה, ומה בעיה להמשיך את זה? מה בעיה להיות כאלה? ומצד שני, שאתה שנייה מסתכל החוצה, אתה מבין שכן. אבל תגיד לי, יהודה, אם אני אגיד לך שהכל כתוב מראש, והכל מופיע בנביא, מה היית אומר? היית רוצה לראות את זה? הייתי רוצה. אז יש סרטון שבשבוע האחרון עשינו פה בהידברות, הייתי שמח שנראה עכשיו את הסרטון. אני רוצה לדבר איתכם מלב אל לב. אתה שעולה לתורה ומברך אשר בחרבנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. את שמעזרת אנשים מתרגשת כל כך לראות את הכתב הקדוש שמאיר מספר התורה. אתם ממשיכים את השושלת בת אלפי שנים של יהודים מאמינים בתורה הקדושה. אני מאמין שבוודאי תשמחו לשמוע נבואה שנכתבה בספר דניאל לפני 2500 שנה, על התקופה שלנו בדיוק. הנביא דניאל מתאר את הרגעים האחרונים לפני ביאת המשיח וסוף הגלות. ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך, מסביר רש"י בפירושו לפני כ-900 שנה, ששר ישראל בשמיים, המלאך מיכאל, ישתתק ולא יוכל להמליץ על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא ישאל אותו, מדוע שאציל את עם ישראל? ואני אעבד אומה כזאת גדולה כמו ישמעאל. ומיכאל ישתוק ולא יענה. ממשיך דניאל, והייתה עת צרה אשר לא נהייתה מהיות גוי עד העת ההיא.
לומר, יהיה עת צרה גדולה מאוד על עם ישראל שלא הייתה כמותה, כמו שאנחנו רואים היום. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility for the following international crimes. אנחנו במלחמה מול שבע חזיתות. They go into Rafah. I'm not supplying the weapon. Begin the voting process. והצרה הזאת תתבטא בפמליה של מעלה, למעלה בשמיים. מה הסיבה? אומר רש"י, משום שתהיה קטגוריה בתלמידי חכמים, כמו שמובא בגמרא בכתובות, שבסוף הגלות יהיו גזרות על גזרות על התלמידי חכמים, וישללו מהם את כל הזכויות. כך מתארת הגמרא שם. בזוזה ובזוזה דבזוזה. מסביר רש"י, שוללים אחר שוללים, ישללו מהם את כל הזכויות. זה סביר לחלוטין שנותנים כסף של משלמי המיסים למי שמקיים את החוק, לא למי שלא מקיים את החוק. ולכן המלאך מיכאל לא יוכל להגן על עם ישראל בזמן שנהיה זקוקים כל כך למיליציו אשר למעלה. ומסיים הנביא, ובעת ההיא, אם מלאת עמך כל הנמצא כתוב בספר, יהיה ספר מיוחד שבו יהיו רשומים אלו שינצלו מחבלי משיח ויזכו לגאולה. מה כתוב כאן? שתהיה עת צרה גדולה מאוד בפמליה של מעלה, מה שלא היה בעם ישראל מאז שהיו לעם. בגלל מה? בגלל המלחמה כנגד לומדי תורה. ומיכאל ישתתק ולא יוכל להגן. כי במשך אלפי שנים יש טענה לשר מיכאל. ריבונו של עולם, ראה את בניך שמוסרים נפש על התורה. איך תחליף אותם באומה אחרת? אבל עכשיו, מה יאמר לקדוש ברוך הוא? ולכן הוא משתתק. מה עלינו לעשות כדי לתת כוח למיכאל לדבר? לחזק את לומדי התורה. אני לוקח על עצמי גם תלמיד ישיבה וגם אברך שאני מממן אותם קבוע. תלמידי חכמי ישראל, אני מצדיעה לכם, אני מאחוריכם. לא יפילו אותנו את עולם התורה. ולהבין שבזה תלוי הניצחון של חיילינו הצדיקים. עם ישראל מורכב מגוונים שונים, 12 שבטים, כל אחד ממקומו עושה את תפקידו. זה היופי המיוחד שיש בעם שלנו, שיש כל כך הרבה גוונים, שאחד משלים את השני. אם כן, כשם שאי אפשר לנצח בשדה הקרב ללא לוחמים, כך אי אפשר לנצח בשדה הקרב בלי הגנה רוחנית. למדתי שורה, צלתי חייל, עוד שורה, הרגתי מחבל, עוד שורה, שחררתי חטוף. זהו תפקידם של בני התורה, בחורי הישיבות, לעורר סנגוריה על עם ישראל על ידי לימוד התורה שלהם. כאשר פוגעים בבחורי הישיבות, לא פוגעים באוכלוסייה מסוימת, פוגעים בכל עם ישראל כולו. İsrail, biz de seni savaş suçlusu olarak dünyaya ilan edeceğiz. Today, Ireland, Norway and Spain are announcing that we recognize the state of Palestine. Reconnaître le plus vite possible l'état de Palestine puisque Netanyahu nasıl teröristse Hamas da teröristmiş. יזיקטרוס! לצערן אנחנו שומעים גם אנשים חובשי כיפה שהחלו לומר מה מועילים לנו בחורי הישיבות? כל היום לומדים לעצמם, לא תורמים כלום. זה מסוכן מאוד, כי מי שאומר כך הופך את עצמו לאפיקורס שאין לו חלק לעולם הבא, כמו שמובא בגמרא סנהדרין, וגורם לסנגורים להשתתק בשמיים. לכן, כדי לחזק את כוח הסנגורים למעלה, נתמוך בתורה ובבחורי הישיבות, לא ניתן לאחינו הטועים לבלבל אותנו, וכך נעורר הרחמי שמיים על עם ישראל, נזכה להיכתב בספר המיוחד שיציל אותנו מהצרות ולגאולה השלמה. וואו, מרגש ודברים כדורבנות, הרב, כמה אנחנו זקוקים למשפטים מחזקים שכאלה, ומעידך כמה בלבול, הרב, גם בעולם וגם בתוכנו פנימה, כמה בלבול. כן, נכון, זה כואב הלב מאוד, כי באיזשהו מקום, אתה יודע, הרי אנחנו כל כך רוצים את האחדות הזאת, וכל כך מדברים על האחדות הזאת. וכל עם ישראל מדבר על ביחד ננצח. השאלה מה אנחנו עושים בשביל זה. וצריכים לכל הפחות, קודם כל, לשמוע אחד את השני. להבין אחד את השני. ולא להתכתש אחד עם השני. וזה השם יעזור, שנזכה לגאולה השלמה, אמן. אמן הרב, בקרוב ממש. תודה רבה הרב על הדברים. אנחנו נמשיך עם השאלות שלנו. בהמשך גם יש לנו כאן שאלה הלכתית מבית משפחת קפטן כמדי שבוע. לפני שנצא להתנחת המוזיקלית עוד מספר שאלות, שלום כבוד הרב, האם זה בסדר לתת את המעשר שלי ושל בנותיי לבן שלומד בישיבה? זה מעלה גדולה לתת למישהו שלומד בישיבה לחזק אותו, רק מה אני הייתי מציע לעשות בצורה כזאת, כדי שהילד שלומד בישיבה ירגיש מחויבות
על זה שזה יעודד אותו ללמוד תורה, אז שלא ייתנו לו את זה סתם, אלא שיתנו לו את זה תמורת משהו. נגיד, יגידו לו, יש את הסכום הבסיסי שנותנים לילד בשביל בזבוזים, זה נותנים לכל ילד, זה לא נותנים עם מעשרות. אבל אם נגיד עכשיו רוצים לתת לו תוספת, עוד דברים, אז יגידו לו, תלמד ככה, נגיד חצי שעה ביום תלמד הלכה להצלחתי, ואז האחות תיתן לו את המעשרות שלה, תמורת החצי שעה. עוד האח יגיד לו, אתה תלמד בשבילי את המסכת הזאת הזאת בתוך זמן, פרק זמן מסוים, וייתן לו על זה את המעשרות שלו. וכן על זה הדרך, שיעודדו אותו ללמוד, יעודדו אותו ללמוד, יעודדו אותו לעשות עוד תמורת הדבר הזה, אז פה יש עידוד גדול ללימוד התורה. וואו, ישר כוח הרב. עוד שאלה, האם אנחנו מקפידים בבית על כשרות של מחבוד בבשר? וקניתי צ'יפס טוגן בשמן שהיו בו שניצלים בכשרות אחרת, כמו רבנות, האם יש בזה השפעה על הכשרות של הצ'יפס? יש בזה השפעה על הכשרות של הצ'יפס, לא הייתי אומר לזרוק את זה, תלוי מה הבשר. לאכול בשינוי אולי הרב? אז בעיקרון זה לא טרף, רבנות זה לא טרף, אם אין בעיה שבשולי גויים, באותו מקום, אז בעיקרון זה מותר. אני מבין שגם אני בעצמי לא הייתי אוכל מזה. הייתי נותן למישהו אחר שפחות מקפיד, כי זה עניין רגשי. אבל מבחינת ההלכה והשכל, זה כשר. אפשר לאכול מזה. שיהיה בתאבון. ועכשיו אנחנו עוברים לפינה האהובה עלינו מבית משפחת קפטן. בואו נראה מה היה להם השבוע בבית. שמשמור החדשות האלה, זה פשוט נורא. וואו. יואו, יואו, הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את החיילים שלנו, אמן. למה אתה מביל ככה, אמי? מה קרה? מה מביל? עשיתי כלום, מה קרה? וואו, עכשיו נפל, מרוב שהבלת אותי, נפלה לי הציפורן על הרצפה. מה נפל לך? הציפורן נפלה לי על הרצפה. איזה, התבלין? איזה תבלין? הציפורן של האצבע, כססתי אותה, נפלה על הרצפה. הציפורן שכססת נפלה על הרצפה? אף אחד לא זז, אף אחד לא זז. לא, לא, אל תזיזי את הרגליים שלך, אוי ואבוי, אמא לב ואבא לב. אגמי, אגמי, תקשיבי, את לא חוזרת הביתה, תתקבי אצל יד עד שאני אגיד לך, מבחינתי עד סוף היום. מה קרה? מה יכול לקרות? לאמא שלך נפלה ציפורן. מה אתה חושב שאתה עושה? מה אני חושב שאני עושה? תגידי לי, מה עבר לך בראש כשקצת ציפורניים? את יודעת איזה חמור זה לכסוס ציפורניים? אני לא רוצה לדמיין מה יקרה למי שידרוך עכשיו על הציפורן שלך. טוב, אני לא ידעתי את זה, מה... אי הידיעה לא פותרת מעונש. מה, נהיית השוטר שלי עכשיו? לא נהייתי שוטר, אבל תקשיבי, ידעת... לא, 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 תתקשר לרב אשכנזי, אני רוצה להבין מה כל כך חמור עשיתי, וגם מה עושים עכשיו? אני אתקשר לרב אשכנזי, אל תזיזי את הרגל אפילו בכלל. אני הבאתי את זה. נו? אל תזוזי. לא זזה. טוב, שאלה מאתגרת, והאמת היא שיש בה מן האמת, כי בגמרא כתוב שאסור לאדם לגזוז ציפורניים ולהשליך אותם ברשות הרבים, ויש בזה סכנה. אם תבוא אישה שהיא בהיריון ותדרוך על הציפורן, היא עלולה חס ושלום להפיל את הוולד שלה. כי בציפורן, כך מבואר בספרים הקדושים, הציפורן עצמה היא סוף הגוף, שם נאחזים הסיטרא אחרא, ולכן יש כוח בציפורן חס ושלום להזיק מאוד. וגם בספרים הקדושים כתוב ששורש הכישופים, איפה נמצא, נמצא בציפורן. ולכן אנחנו מאוד נזהרים לקחת את הציפורניים, לאסוף אותם, או לקבור אותם, או לשרוף אותם, והיום בזמננו נוהגים לקחת את הציפורניים ולהשליך אותם בתוך השירותים. מה קורה כאשר אני גזזתי ציפורניים ואני לא יודע מה קורה, איפה הציפורן? אני יכול לטטות את אותו המקום כדי שלכל הפחות הציפורן תזוז ממקומה, ברגע שהיא זזה ממקומה כבר אין סכנה. אז לכן, לכל הפחות לטטות את המקום ובזה נפתרת הבעיה. אז... משפחת קפטן, תטטו את המקום ואני מקווה שתמצאו את הציפורן במהירות. ואם גם לכם יש שאלה הלכתית, שילחו אלינו הודעת וואטסאפ למספר 052-955-1624 וקבלו תשובה בלייב מהגאון הרב ירון אשכנזי בכל יום שני בשעה 7.
אנחנו ממשיכים עם השאלות שאתם שולחים, נזמין אתכם להמשיך ולשלוח אלינו את השאלות שלכם, למספר שכבר מופיע על המסך, הרב, עוד שאלות. שלום, הרב, עברתי הפלה לפני כמה שבועות, האם אני אמורה לצום בי"ז בתמוז? אז כל אישה שעברה הפלה תוך 30 יום להפלה, היא פטורה מן הצום לחלוטין, ולא צריך בשום אופן להחמיר בדבר הזה. תוך 30 יום זה מוגדר כמו לידה, שהיא פטורה. תודה רבה, הרב. שלום לכם, רציתי לדעת איפה אוכל ללמוד את הלכות שלושת השבועות למתחזקים בצורה מסודרת, פוחד לחפש באינטרנט שלא יפגוש בטעות תכנים לא טובים. אפשר קודם כל להסתכל באתר הידברות, יש הרבה חומר על ההלכות שם. מי שבאמת רוצה לקבל באופן פרטי, אין בעיה, תשלח עוד פעם את השאלה, כי אני מאמין שבהפקה כבר לא זוכרים איפה בדיוק המספר שלך נמצא. תשלח עוד פעם הודעה, ואני אדאג להעביר פה להפקה את את הקובץ, קובץ שאני כתבתי בזמנו. נשלח לך, תוכל לראות. ישר כוח הרב. שאלה מעניינת. תלמיד חכם שהוא שוחט עופות ובהמות, אין גוף אחריו הנותן לו סוג של הכשר לשחיטה או השגחה, האם ניתן לסמוך עליו? זאת שאלה מאוד מופשטת. העניין של ההשגחה והכשרות הוא דבר חשוב במקום שבגלל שאנחנו לא מבינים. אבל אם יש תלמיד חכם שהוא מאוד מאוד גדול, ואני יודע שהוא תלמיד חכם גדול, לא בגלל שהוא קורא לעצמו תלמיד חכם, אז אני אסמוך עליו. בשביל זה צריך גוף כשרות. אבל אם זה תלמיד חכם מאוד גדול, שאני יודע שהוא תלמיד חכם, אז, ואני יודע שהוא מכיר את ההלכות, אז אני יכול לסמוך עליו. כמו שאני סומך על גוף כשרות שעומד בראשו תלמיד חכם ידוע, ככה אותו דבר, סמוך על התלמיד חכם הזה כשלעצמו, כשהוא אומר אני שוחט, אם אני מכיר אותו. תודה רב. האם מותר בשלושת השבועות לעשות חנוכת בית? מותר, אין בעיה. כל העניין של שלושת השבועות, זה רק כתוב מראש חודש אב, לא קונים דירה להרווחה. כלומר, אם אדם קונה דירה שנייה, סתם, לא בשביל שהוא צריך לגור בה, אלא כל מיני דברים שאדם עושה בשביל דירת קייט, דירת נופש, זה לא יקנה. אבל כאשר אדם עובר ממקום למקום ועובר מבית אחד לבית שני, בוודאי שיעשה חנוכת בית. תודה רבה, הרב. אנחנו נצא לאתנחתא מוזיקלית קלה, מיד אחריה נמשיך עם השאלות שלכם. מיד שווים. תשאלו אותי מי אני, על מה אני חושב ביום וגם בלילה. תשאלו אותי אני יהודי, על מה אני חושב אגיד לכם. תשאלו אותי, תשאלו אותי מי אני, על מה אני חושב ביום וגם בלילה. תשאלו אותי, תשאלו אותי אני יהודי, על מה אני חושב אגיד לכם. אני חושב על ירושלים הקודש, אני חולם על המשיח שיבוא. אני חושב על ירושלים עיר הקודש, אני חולם על המשיח שיבוא. תשאלו אותי, תשאלו אותי מי אני, על מה אני חושב ביום וגם בלילה. תשאלו אותי, תשאלו אותי אני יהודי, על מה אני חושב אגיד לכם. אני חושב על ירושלים הקודש, אני חולם על המשיח
שיבוא. אני חושב על ירושלים עיר הקודש, אני חולם על המשיח שיבוא. שוב שלום לכם, שבנו אליכם, התוכנית הלכה למעשה, לכל המצטרפים, שלום. אנחנו כאן בתוכנית השבועית שלנו, הלכה למעשה, התוכנית שבה אתם הצופים העיקרים שולחים את השאלות שלכם אלינו לכאן, למספר שהנה מופיע ממש עכשיו על המסך, 052-955-1624, ואנחנו מכאן מעבירים אותם כאמור לרב שנמצא איתנו כאן באולפן. הרב, עוד שאלות שמגיעות אלינו בעקבות הצום. אני סובלת מכאבים חזקים, כותבת לנו צופה בעקבות בקע שצריך לנתח, חשד לפריצת דיסק. בנוסף, אני בשבוע ממש מתקדם להיריון, שבוע חמישי בערך, ובעקבות כך סובלת מבחילות וחולשות. האם יש חיוב לצום? ואם לא, איך אני צריכה לנהוג מבחינת שתייה ואכילה? תודה רבה. כמו שאמרנו, היריון פתור, וגם חולה פתור. אז מילא, כל הצדדים פה פותרים אותך מן הצום. תודה רבה רב. ורציתי לשאול, כותב לנו צופה, אבא שלי מחמיר בכל מיני הכשרים שלי קשה מאוד להחמיר בהם, וסבא שלי למשל לא היה מחמיר בזה, האם מוטל עליי להחמיר בזה גם, או שאני יכול להקל? תודה רבה. זה לא, חומרות זה לא דבר שעובר בירושה. זה אדם כלפי עצמו. אם אתה לא מתחבר לחומרה הזאת, אתה לא חייב להחמיר. אבל כמובן, צריך כדאי וטוב לבדוק מה רמת הכשרות בכל דבר. ואני חייב פה לפתוח קצת בנושא של כשרות. הרבה מאוד יהודה. שאלות שמגיעות אלינו בעניין הזה. הרבה מאוד שאלות וגם הרבה מאוד בורות. היום יש מאוד בורות בעניין הזה, שכל אחד שרואה איזושהי חותמת, אומר יופי, הנה זה בהכשר בדץ, בהכשר זה. לא כל חותמת היא בדץ. יש חותמות שהן פחות מרבנות. היום בבוקר, רק היום בבוקר, קראתי איזשהו מידע לגבי גוף כשרות מסוים, ידוע, שהם במפעלים בחוץ לארץ, הם אפילו לא מגיעים. לא מגיעים, אפילו פעם אחת לא הגיעו. כלומר, רק הכל עובד דרך מרחוק, עם התחייבויות מרחוק, כאילו אין שום פיקוח על כלום. אז לכן צריך באמת לשים לב, כאשר אנחנו קונים כשרות, לראות שהיא כשרות ידועה, שאנחנו מכירים אותה, שממליצים עליה, לא כל דבר שהוא כתוב כשר הוא כשר. למשל, עוד נקודה. יש לך בהכשר רבנות, יש לך אישור הרבנות הראשית. אישור הרבנות הראשית זה לא הכשר. יש איזשהו חוק מסוים שהרבנות חייבת לאשר כל כשרות ידועה מחוץ לארץ. עכשיו, כל כשרות, כדי שתהיה כשרות, היא צריכה נהלים. היא קובעת לעצמה נהלים. הרבנות לא בוחנת מה הנהלים
של כל אחד ואחד. היא מילא, יכול להיות שהיא אישרה. איך היא מאשרת? היא מאשרת בתוקף החוק. אין לה ברירה, לא יכולה לפסול את זה. מי שהוא רב, מה שנקרא רשמי, הם חייבים לאשר את זה. מילא, זה לא נקרא, אישור הרבנות הראשית לישראל הוא לא כשרות. הוא רק אישור, הוא כלום. אם אני סומך על כשרות של חוץ לארץ, אז אני סומך על כשרות, על הכשרות ככשרות. למשל, אני אגיד, הכשרים שכן אפשר לסמוך בחוץ לארץ, בדץ ציריך אפשר לסמוך, הרב וייסמנדל, איך קוראים לזה, עוד יש הרבה כשרויות, מנצ'סטר, ויש עוד הרבה כשרויות טובות, אני לא רוצה לנקוב את כל מה שאני יודע כדי שלא ילמדו מה לא, מנצ'סטר אפשר לסמוך, הרב שנייבלג, יש עוד הרבה שאפשר לסמוך עליהם, אבל אני סומך עליהם, אני לא סומך על האישור של הרבנות הראשית בישראל, כי זה אישור פורמלי. תודה רבה, הרב. טוב, עוד כותב לנו, הנה, ממש מהשטח אנחנו מקבלים שאלה, אני במילואים צו 8, תומך לחימה, תפקידי הוא בהחזקת הטנקים וצביעתם, אני עובד בשמש ולבוש עם המדים וסרבל, דבר שגורם לי להזיע המון. הדבר הוא ממש בלתי אפשרי בצום, ביום רגיל אני שותה במהלך היום המון מים לפחות 3 ליטר, אולי אפילו יותר. האם אני חייב בצום? בגלל שהנכון להיום, המצב המלחמתי, הוא ממש פיקוח נפש, גם החזקת הטנקים וכדומה, זה מוגדר כפיקוח נפש, והוא צריך לשתות, אין מה לעשות. תודה רבה הרב. טוב, אני אספר לרב שפה הרבה מאוד שאלות על הריון, אז התשובה היא כוללת לכולם. הריון, פטור מן הצום. לפחות עוד 4 שאלות, אז פטורות מן הצום. שלום לכם, בקידוש ליל שבת, שאלנו את זה, שלחו את זה שוב, האם חייב לעמוד בקידוש? אז אמרנו שצריך, כן. תודה רב. האם אני יכולה להשתמש בזכאות של התאום שלא צריך משקפיים, לתאום שצריך משקפיים? יש לנו היום מקופות החולים, לפעמים נותנים ככה ללקוחות שלהם משקפיים אחת לשנה, היא רוצה להשתמש בהם בשביל ילד אחר, האם זה מותר? אסור בתכלית האיסור. ההטבה היא פרטית לאותו ילד בלבד. לא לילד אחר. גם אם אפשר להטעות, זה גזל. תודה רבה, הרב. האם מותר בשבת להשתמש עם פלטה שיש בה תרמוסטט? זאת בעיה. צריך את התרמוסטט הזה, צריך לקבע, או להוציא את הכפתור, או לשים סלוטייפ על הכפתור. וכדומה, כדי שלא יהיה אפשר להזיז ולהגביה את הטמפרטורות. תודה רבה, הרב. עוד שאלה שפחות אולי קשורה להיום. אדם ששכח לומר יעלה ויבוא בתפילה ונזכר לאחר זמן רב, האם צריך להשלים, האם צריך להתפלל תשלומין או נדבה? אם עכשיו הוא נזכר באופן אחר זמן רב, אני מבין שלא עברה תפילה. כלומר, נגיד עכשיו הוא במנחה לא אמר יעלה ויבוא, ונזכר בזה בערבית, בתפילה הסמוכה. כאן התפלל תפילה, אתה אומר, הוא צריך להתפלל תפילת תשלומים, בהחלט, כי זה לא מוגדר כתפילה, משהו התפלל לא מוגדר כתפילה, אבל באמת, טוב שיעשה תנאי של נדבה. תנאי של נדבה זה אומר, שיאמר, אם אני חייב בתפילה, אז תהיה התפילה תפילת תשלומים. ואם אני לא חייב בתפילה, תהיה התפילה תפילת נדבה. ובשמה כולנו יוסיף איזו בקשה פרטית, כדי לתת לזה את העניין של תפילת נדבה, בין דבר, חייב להוסיף משהו. תודה רבה הרב על זה, ותודה רבה על כל התוכנית. היה מרתק, היה מחזק, היה ככה מלא וגדוש. ובעזרת השם, איך אמרנו? שיהיה צום מועיל. צום מועיל באמת, ונזכה כולנו בעזרת השם השנה הזאת לגאולה שלמה. שלא לא נגיע לתשעה באב אבלים, אלא נגיע שמחים ומאושרים בבית המקדש בעזרת השם. ישר כוח, הרב. אני מהמקום שלי גם יגיד לכם, הצופים העיקרים, שיהיה צום קל ומועיל. אנחנו ככה מחשבה, הרב, שעלתה לי ממש ככה, שנכנסתי לאולפן. אנחנו היום צמים על כך שנפרצו החומות. האם החומות שהם נפרצו, זה לא האסון עצמו, זה אולי דבר שככה הקדים לאסון, קירב את האסון, אבל לא זה האסון, אז על מה אנחנו צמים? כי אנחנו ממש עוד 3 שבועות נדע ונבין ונסתכל אחורה איך הכל התחיל ונבין שנפרצו החומות. אני חושב שבעת הזאת אולי אנחנו
דווקא בצום הזה, כמו שדיברנו בתחילת התוכנית, אולי יכולים לקחת על עצמנו דברים שאולי נראים לנו קצת קטנים, כמו שהרב דיבר על קצת יותר קבלת האחר, הקשבה לאחר, אהבת חינם, דברים שככה יש לנו הרבה מאוד סדקים בהם ונפרצו שם החומות, כדי שלא נגיע אולי למקומות קצת יותר גדולים וקשים, ואז נסתכל אחורה ונראה אולי איך ככה, איך יכלנו לעשות אחרת. אני חושב שזה אולי משהו שאנחנו יכולים לקחת איתנו גם לצום הזה. בהחלט, בהחלט. זה הסתכלות נבונה וחכמה מאוד, יהודה. תודה רבה, הרב. ושוב, תודה רבה לכם הצופים. אנחנו נשתמע בעזרת השם. איך הרב אמר מקודם, אם לא יגיע ככה המשיח, אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא, או גם אם יגיע. גם אם יגיע. בעזרת השם, בימים טובים יותר, תודה רבה לאלעד זהבי, שהביא אותנו אליכם למסך, ולכל הצוות הטכני מסביבנו. אנחנו כאמור נשתמע בשבוע הבא.